אגם רודברג. היום היא הצטלמה לקמפיין חדש, אותנו כמובן עניין יותר החבר החדש. כבר שנה שנייה שאגם רודברג מובילה את הקמפיין של אתר השופינג אדיקה. מאוד שמחה להיות פה, אני מאוד אוהבת הבגדים שלי. בפעם הקודמת שהיא הצטלמה, היא הייתה במצב שונה לחלוטין, לפחות מבחינה רומנטית. לפני חודשיים נודע שהיא והערוץ שלה בשנה האחרונה, גל אמיתי, נפרדו. ואז כבר הספקנו לראות אותו מבלה עם כמה נשים אחרות, וגם לה כבר יש בן זוג חדש. אם זה נראה שהם עברו מהר הלאה, אז זה לא המצב. מסתבר שהפרידה הייתה באוויר כבר תקופה ארוכה. זמן לא ידענו את זה בעצם. כמה חודשים טובים. זה היה תהליך ארוך של שנה ו... ניסינו שזה יצליח ורצינו שזה יצליח, ונלחמנו שזה יצליח. ועד שהגענו לנקודה מסוימת שהבנו שזה כבר לא עובד. מזל טוב. בשבוע שעבר אגם חגגה יום הולדת 31. המתנה שהכי שמחה אותה, דווקא משהו די בסיסי. אני אוהבת פרחים. קיבלתי אחלה פרחים. גל התקשר להגיד לך מזל טוב? כן, בטח. אנחנו חברים, אנחנו אוהבים. אני שמחה בשבילו. זה שאנחנו כבר לא מאוהבים אחד בשני, זה לא אומר שהפכנו להיות שונאים. הייתה לך איזושהי תקופה כזאת של, את יודעת, של כאילו אבל במרכאות על הפרידה מגל וזה? איך חווית אותה? נתק. ימים שלמים שפשוט טלפון שלי היה סגור. חברים טובים. אלכוהול. וזהו. אלכוהול, אתה יודע, זה כאילו שתיינית, כוס יין, בוא. נפלת לטיפה המרה. לא. אבל התמודדתי. עכשיו כאמור היא כבר מתוששת, ויש אפילו בן זוג חדש בתמונה, איש עסקים בשם דור קרובינר. ולי על דור. מה אספר לך? מתי בעצם הכרתם ואיך? זה מאוד חדש. זה ממש טרי. הוא חכם וחרוץ, ומוכשר. והוא איש פרטי, אז אני מחבל את הפרטיות שלו. הכרנו דרך חברים. אני מכירה אותו כבר כמה שנים, ודרך חברים משותפים. בתקשורת מספרים עליו שהוא הריבאונד שלך. עכשיו, אני מתאר לעצמי שזה לא נכון, אבל מה את חושבת? איך אני אוהבת את השאלות שלך. מה אני חושבת? אני חושבת שזה היה מהיר, שלא ציפינו, ושזה הגיע, ואנחנו שמחים על כך. באופן מפתיע ובניגוד לסלב זכרים, אגם וגם גל היו די פתוחים עם התקשורת בנוגע למערכת היחסים שלהם אחרי הפרידה. אגם דווקא חושבת שזה לא מפתיע בכלל. ברור לי איך המכונה הזאת עובדת, וברור לי שגם מה אני עושה פה היום, אתה יודע. וזה חלק מהדבר הזה, יש לזה יתרונות, יש לזה חסרונות. אני שמחה להיות פה. אבל אני חושבת שאני יודעת לשמור על עצמי, אחרי רק 20 שנה של רעיונות.